היי, שלום, שלום לכולכם. ביקשו ממני בבקשה לבקש מכולם אם אפשר להשתיק את המיקרופונים, ואם יש שאלות לכתוב אותם בצ'אט. אני מאוד שמחה להיות פה איתכם, תודה רבה על ההזדמנות. רציתי להתחיל עם סיפור קצר. לפני כמה חודשים אני מצאתי את עצמי באמצע ויכוח עם בני הבכור מתן. אני ביקשתי ממנו להתאמן בנגינה על הכינור, והוא מצידו עשה כל מה שביכולתו כדי להתחמק ולהסיח את דעתי מהנושא. פתאום הוא הצביע על כיסא הנדנדה שעמד במרפסת ביתנו ואמר, תראי אמא, הנדנדה מתנדנדת בעצמה מהרוח. היא נראית כמו רוח רפאים או כמו כיסא שיושב עליו שד. היה זה יום שישי, ערב שבת פרשת בו. ולפני כמה ימים קראנו בדף היומי על הכינור שהיה תלוי מעל מיטתו של דוד המלך. לא הצלחתי להתאפק. מתן, אתה יודע שגם לדוד המלך היה כינור? סיפרתי. אבל הכינור שלו היה מין כינור מגי כזה, כינור קסום. למה קסום? שאל מתן בסקרנות. סיפרתי לו שהכינור של דוד היה מנגן מאליו. כל לילה, בדיוק בחצות הלילה, נשבה רוח צפונית על מיתרי הכינור, והוא היה מתחיל לנגן, כמו הנדנדה במרפסת שלנו שמתנדנדת ברוח מאליה, כך הסברתי. וזה היה מאיר את דוד? שאל מתן. כן, אמרתי לו. ברגע שהוא היה שומע את קול הכינור, דוד היה קם ממיטתו ומתיישב ללמוד תורה. מתן השיב שאם הוא היה קם באמצע הלילה, הוא בטח היה משחק בלגו או עושה משהו אחר. ואני אמרתי לו שמי יודע, אולי כשהשם הושיע לדוד שלא הוא יבנה את בית המקדש, גם הוא מצא נחמה בלגו. מתן, כדרכו, ניסה לברוח לשחק בלגו, אבל היה לי עוד מה לספר. הוא כבר ידע שפרשת השבוע, שבו, כפי שציינתי, עוסקת ביציאת מצרים, והזכרתי לו שהמכת בכורות אירעה בחצי הלילה, זאת אומרת, בחצות. אבל משה לא ידע בדיוק מתי חצות, ולכן הוא אמר לפרעה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, כלומר, בערך בשעה חצות. אך לעומת משה, דוד דווקא ידע מתי אמצע הלילה, כי היה לו שעון מעורר קסום. גם אני יודע, אמר מתן, אני יכול להסתכל בפלאפון ולראות את השעה. מתן, אמרתי לו, אתה יודע מה השעה עכשיו? לא, הוא אמר לי, השעה שבה אתה מנגן בכינור, ומכיוון שאין לך כינור מגי שמנגן מעצמו, אתה צריך לחולל בעצמך את הנס. אז יאללה. ובזה נסתיימה שיחתי עם בני בכורי. אני משתפת אתכם בדיאלוג הזה, כי הוא דוגמה אחת לקשרים שאני מוצאת כמעט כל יום בין הלימוד לבין החיים. לפני למעלה מעשור התחלתי ללמוד דף יומי של הגמרא. בתקופה הזאת הייתי שקועה בעומק תהומות הדיכאון, והרגשתי שהחיים שלי תקועים ונטולי תכלית. זמן קצר קודם לכן, התחתנתי ועליתי לארץ מלאת תקווה. אך תוך פרק זמן קצר מאוד, נישואינו התפרקו ומצאתי את עצמי לבד בירושלים, במרחק של אלפי קילומטרים ממשפחתי ומחבריי. הרגשתי שהכל פסק, ואין לי בשביל מה לחיות, פשוט לא ידעתי איך לצאת מזה. הייתי בטוחה שכל יום שעובר הוא יום נוסף במניין שנותיי ותו לא, שאני פשוט הולכת ומזדקנת.
באותה תקופה נהגתי לפתוח את היום בריצת הבוקר מוקדמת בהרי ירושלים, יחד עם חברה. רק כך הצלחתי לצאת מהמיטה. ובאחד הבקרים סיפרה לי אותה חברה, ממש כבדרך אגב, שהיא התחילה ללמוד דף יומי, והמליצה לי על כך. אני זוכרת שהסתכלתי עליה כאילו היא משוגעת. התלמוד היה אז בעיניי ספר קשה ומסובך, שמבטא יחס מזלזל כלפי נשים. נרתעתי מאורכו של הטקסט, התלמוד הבבלי מכיל 2,700 דפים, המחולקים ל-37 מסכתות, שהן עצמן מורכבים מפרקים. אבל החברה שלי קטעה את הרהוריי ואמרה מילים שאף פעם לא אשכח. אילנה, היא נעצרה ונעצה במבט עמוק. את מרגישה עכשיו לגמרי תקועה בחיים שלך. אולי אם כל יום תלמדי דף אחד, מתישהו יתחיל פרק חדש גם בחייך? ואני חשבתי לעצמי שזו השקפת עולם מרעננת ובריאה ביחס למושג הזמן, כזאת שאינה מונה שנות חיים, אלא תקופת תורה ודעת. וחשבתי לעצמי, אם אלמד דף בכל יום, הרי לא אכנע לתחושה המייאשת הזאת שאני פשוט מזדקנת ביום, אלא אשאף להיות יותר חכמה מהיום שחלף. בהמשך אלמד שלא אני המצאתי את הרעיון, כי כך בעצם רואה היהדות את תפיסת הזמן. חזל במסכת אבות ממליצים להתחיל את לימוד התורה בגיל 5, לפנות ללימוד משנה בגיל 10, ובגיל 15 לשקוד על הגמרא. באותו זמן, מניין שנותיי כבר היה כמעט כפול מהגיל המומלץ במסכת אבות ללימוד גמרא, זאת אומרת, הייתי כמעט בת 30, אך כפי שנכתב במקום אחר באותה מסכת, אם לא עכשיו, אימתי. הרהרתי באפשרות להתמסר ללוח הזמנים של הדף היומי ולתת לו לשאת אותי על גבי דפיו. לכל הפחות, אולי כך אצליח להשתחרר מתחושות הבושה והתקיעות שעוררה בי השנה האחרונה, ואולי לוז של מחזור דף היומי ידחוף אותי קדימה כמו הליכון בחדר כושר. כשהתחלתי ללמוד, הופתעתי ממה שגיליתי על אודות התלמוד. לעומת הספרים ההלכתיים שבאו בעקבותיו, התלמוד הבבלי הוא לא טקסט שקובע איך יהודים אמורים לנהל את חייהם, אלא בעצם מקבץ של שיחות חזליות שבו מרבית השאלות שלהם אינן נענות ולא באות על פתרון. התלמוד הוא לא טקסט לאנשים שמחפשים תשובות, אלא למי שחי את השאלות, כפי שאני הרגשתי באותה תקופת חיים. התלמוד ידוע בדרך הבלתי ליניארית שבה הוא מציג את טיעוניו, בסטיותיו הנדיבות מעצם העניין, ובניתוחים המורכבים שהוא מבצע בנקודות העדינות יותר של החוק היהודי דתי. כמי שעוסקת בעריכת ספרים, התרשמתי משיטת השיח של זרם התודעה החזלי, שמתקדם לא לפי היגיון, אלא על פני רצף של אסוציאציות חופשיות. ממקומי כקוראת נוטרלית, עקבתי אחרי המהלך שעובר הטקסט, החל מהשאלה מתי נברא העולם, עבור בברכת האילנות ועד למפת הכוכבים בערב המבול, וכל זה רק בדף אחד שבחרתי קצת במקרה מתחילת מסכת ראש השנה. בתחילת לימודיי קראתי סיפור העוסק במפגש בין בת הקיסר לבין רבי יהושע בן חנניה. ופה זה מופיע, אני אשתף אתכם, יש לי דף מקורות, שנייה. יופי, אז זה מקור מספר אחד בדף לפניכם. אני לא אקרא את המקור, אני פשוט אסכם, אבל שיהיה את המקור לפניכם, ממסכת תענית. מפגש בין בת הקיסר לבין רב בשם רבי יהושע בן חנניה, שהיה, כמסופר, איש מכוער מאוד. ובת הקיסר אמרה לרבי יהושע,
איך חוכמה מפוארה בכלי מכוער? היא תוהה על השילוב בין כיעורו לחוכמתו וגדולתו בתורה. בתשובה שואל אותה רבי יהושע, מדוע אביה, אדם חשוב ובעל שם, מאחסן יין בכלי חרס ולא בכלי זהב? אני אקרא, כדאמרה לי ברטי דקיסר לרבי יהושע בן חנניה, איך חוכמה מפוארה בכלי מכוער? איך יכול להיות חוכמה שלך, כל כך מפוארה, אבל אתה רבי יהושע, אתה כל כך מכוער? אמר לה, אמר רבי יהושע לבת של הקיסר, אביך רמי חמרה במאני דפחרה? היא שואלת אותו, האבא שלך? איפה הוא מאחסן את היין שלו? הוא מאחסן את היין שלו בכלים של חרס? או בכלים של זהב? אמר לה, אלא במאי נרמה, אם לא בחרס, איפה הוא יחסן אותם? אמר לה, אתון דחשיבותו רמו במאני דדהבה וחספה, אתם חשובים, אתם אנשים חשובים, למה אתם לא מאחסנים את היין בכלים של יין ושל של זהב ושל כסף? אז לבר אמר לה לאבוה, אז היא הלכה וסיפרה לאבא שלה, לקיסר, אנחנו צריכים לאחסן את היין שלנו בכלים של זהב וכסף. רמיה לחמרה במאני דדהבה וחספה ותקף. אז מה הוא עשה? הקיסר העביר את כל היין למחלים של זהב וכסף, ומה קרה? היין החמיץ. מסיפור זה הבנתי שההדרה העצמית שלי קשורה בקשר ישיר למה שאני לומדת. התורה נמשלה למים, ומים, כמו כל נוזל, משנה את צורתו בהתאם לכלי אליו הוא נמזג. ובהשאלה, כשם שהכלי קובע את צורת היין הנשפח לתוכו, אני מעצבת את תוכן לימודי ומעניקה לו צורה. יתרה מכך, כפי שהיין מתקלקל במפגש בינו לבין הזהב, גם ביני לבין לימודי מתרחשת כאין תקובה כימית. כך קורה שאני פושטת ולובשת צורה בעקבות לימוד התורה, והתורה שאני לומדת משתנה בהתאם לתובנות שאני מגיעה אליהן במהלך העיסוק בה. וכך, אני נוכחתי לדעת כמה החיים שלי השתנו בעקבות לימוד הדף היומי. כשהתחלתי ללמוד, הרגשתי לבד בעולם. חז"ל אומרים במסכת עירובין, וזה מקור מספר 2 בדף, אמר רבי יהושע בן לוי, המהלך בדרך ואין עמו לוויה יעסוק בתורה. וכך היה בשבילי, התלמוד ליווה אותי בתקופה של בדידות גדולה, ומהר מאוד גיליתי שאני לא באמת בודדה, כי עשרות אלפי אנשים לומדים מדי יום את הדף היומי, וכולם לומדים תמיד בדיוק את אותו הדף, בהתאם ללוח הזמנים שקבע רבי מאיר שפירא, ראש ישיבת חוכמי לובלין ומייסד תוכנית דף יומי בשנת 1923. הדף היומי הוא בעצם מועדון הקריאה הכי גדול בעולם. ואפילו כשאני לומדת לבד בבית, אני כאילו יושבת בבית מדרש גדול וחולקת את ספסל הלימוד עם המוני לומדים, בשורות שמלפנים יושבים תלמידי הדורות הקודמים שלמדו את אותו הדף בדורות הקודמים. ובהמשך השורה שלי יושבים עוד תלמידי דף יומי בירושלים, בתל אביב, בבני ברק, בלונדון, במנהטן, במונסי, ובכל מקומות בעולם שבו חיים יהודים אנשי ספר. כשהבנתי שאני בעצם יושבת בכיתה לימוד וירטואלית, החלטתי להצטרף לשיעור דף יומי אמיתי שהתקיים מדי בוקר בשעה 6 בבית כנסת מקומי. הייתי האישה היחידה והורדתי את מפלס הגיל ב-30 שנה בערך. הייתי גם היחידה שסיכמה את החומר. בשולי דף הגמרא סימנתי בקדחתנות שורות שרציתי לזכור, פירושים של הרב למילים וסוגיות, ואת תמצית הדיונים החזליים שפגשנו בשיעור היומי. עדיף שתכתבי בעת, הקניתו אותי בחיבה, חבריי לספסל הלימודים. הלו, מתישהו, מישהו אולי ירצה לפרסם את כל מה שאת רושמת, והעיפרון עלוי לדהות, הם אמרו לי.
גם הם וגם אני לא ידעו שהתחזית הזו עתידה יום אחד להתממש. התחלתי להשתתף בשירים כשהייתי בתחילת סדר נשים, פרקים תלמודיים העוסקים בין היתר בנישואין, הולדה, גירושין ומיני נשים סוררות ונועפות. לעתים חשתי מבוכה בשיעור, לא רק משום שאני אישה, אלא גם מפני שהייתי רווקה, וחכמי התלמוד נדים וחכמי התלמוד מתייחסים לנשים שלא נשואות כאומללות. הם מתעקשים שאישה תמיד תעדיף להיות נשואה ולא רווקה, גם אם בעלה קטן כנמלה, כך אומר אביי, והם פוצחים בדיון מפורט על נשים שאין להם רחם, או שרחמיהן שרויים בתרדמה, אם לא נשאו תינוק במשך עשור. בינות כל נטולי הרחם שסבבו אותי, הרגשתי שאני בולטת במיוחד, ומדי פעם הייתי מציצה בדף הבא כדי לדעת מראש אם החוש בנוח בשיעור שיתקיים למחרת. לאורך סדר נשים, מגוללים חזל סיפורים על נשים קשות. אשתו של רב, למשל, נהגה להכין לו עדשים כשהוא ביקש אפונה, וההפך. רעייתו של רבי יוסי הגלילי הוציאה אותו מדעתו עד שהוא נאלץ ללוות כסף כדי לממן את גירושיו. אשתו של רבי חיה הוליכה אותו שולל כדי לא להיכנס שוב להיריון, וחיי נישואין של רבי צדוק לא היו טובים במיוחד, אחרת הוא לא היה מתפתה כמעט לנעוף עם מטרוניטה רומית, כך אני מתארת לעצמי. גם אם הנשים הללו היו פחות איומות מכפי שציירו אותן חז"ל, לא הצלחתי להזדהות איתן. נראה היה לי שהן מחלות את זמנן בניפוי עדשים, הולדה או רכילות עם נשים אחרות לאור הירח, ואף אחת מן הפעילויות הללו לא עניינו אותי אז. תחת זאת, כרווקה נטולת ילדים, הזדהיתי יותר עם בן עזאי, שהטיף לקיום מצוות פריה ורבייה, אף כי הוא עצמו היה חשוך ילדים. וכך הוא אמר, זאת המאמרה המפורסמת של בן עזאי, ומה אעשה שחשקה נפשי בתורה. כך הוא התגונן על עצמו כשחבריו נזפו בו. הוא אמר, אפשר לעולם שיתקיים על ידי אחרים. באותה תקופה, אני נהגתי לבקר כמעט מדי ערב אחרי העבודה בשיעורי תורה שונים. חבריי ניסו לשכנע אותי להצטרף אליהם לאירועי פנויים פנויות, למסיבות או סתם ליציאה. אך אני סירבתי בטענה שנפשי חשקה בתורה יתקיים עולם על ידי אחרים, ואין מה לעשות עם זה. בסופו של דבר, פגשתי את מי שהיה שותף לחיים, לא במסיבה ולא באירוע של פנויים פנויות, אלא בשיעור פרשת השבוע. עד אז סיימנו כבר את סדר נשים בשיעורי דף היומי, והתחלנו ללמוד סדר נזיקין. בתחילת מסכת בבא מציע, שכנעתי אותו להצטרף אליי ללימוד הדף היומי, ומאז גם הוא בקהל הלומדים. ניסינו בעיצומה של מסכת בבא בתרא, וכשסיימתי את מחזור הלימוד הראשון, כבר היו לנו שלושה ילדים, עכשיו חמישה, הבחור יושב לידי. מאז ומעולם, הזוגיות שלנו הייתה שונה מן היחסים המתוארים בגמרא. למרות שגם אני מעצבנת אותו מעת לעת, כמו הראיות התלמודיות המעצבנות, אך בניגוד עליהן, אני לא מבשלת כשהוא לומד תורה בבית המדרש. במיוחד בשנים הראשונות לנישואינו, בהן הוא היה אחראי, הוא היה אחראי לחלק הארי של הבישולים והניקיונות, בזמן שאני הקראתי לו את הדף היומי. ומתן יכול להעיד שזה עדיין קורה אחרי שהוא הולך לישון, אבל עדיין ער במיטה. נהגנו להתבדח על כך שחצי דף הוא שווה ערך לקיפול ערימה אחת של כביסה, ומינינו את הזמן החולף בדפים שהספקנו ללמוד. אחרי שנולדו ילדינו, היינו מסיימים את הלימוד לא בתחתית הדף, אלא בכל פעם שהתעורר תינוק.
הסימונים בשולי הדפים שלמדנו באותם חודשים מלאים במקפים וקווקווים המסמנים את המקום שבו הלימוד נתקע. בלילה, במיטה, המשכנו מהמקום שבו הפסקנו ונרדמתי על רקע ויכוחי הרבנים סביב סוף זמן קריאת שמה של ערבית. וכך הלכתי אחרי הטקסט והוא בעקבותיי, מתעכל איתי בנפתולי חיי, וחוצה איתי צמתים של גירושין, עלייה ארצה, נישואין, הריון ואימהות, כולם על רקע לימוד הדף היומי. T.S. Eliot כותב בשיר האהבה שלו, J. Alfred Prufrock, בחפיות קפה מדדתי את חיי. אני עצמי מדדתי את חיי במסכתות תלמודיות. עד היום אני זוכרת חוויות משנות ה-20 וה-30 לחיי, לפי דברים שלמדתי באותה עת בדף היומי, וסוגיות או אמירות תלמודיות נקשרות אצלי אסוציאטיבית למה שהתרחש אז בחיי. ממש לאחרונה כתבתי מאמר על יציאות השבת שאנחנו לומדים עכשיו את תחילת מסכת שבת ומחלת הקורונה, אז זה עדיין ממשיך. אבל אני רוצה להביא לכם דוגמה מלפני בדיוק 7 שנים, שנולדו לנו תאומות, וזה היה ממש בתחילת מסכת שבת, לכן מחזור דף היומי הוא מחזור של 7.5 שנים, הבנות שלי עכשיו בדיוק בנות 7, אז כך אני מודדת את הזמן. לפני 7 שנים, וגם עוד קצת, כי הן נולדו בתחילת פברואר, אני שבתי מבית החולים אחרי הולדת התאומות, וקראתי בגמרא על הסיפור על רבי שמעון בר יוחאי ובנו, שהסתתרו מפני הרומאים. בהתחלה הם התחבאו בתוך בית המדרש, ואשתו של רבי שמעון הביאה להם לחם ומים, אך רבי שמעון חשש שאשתו תבגוד בהם ותגלה את המחבוא שלהם לרומאים, מהסיבה ש, ופה אני מצטטת, אבל סליחה, כל המקור מופיע, זה מקור 3, זה מאוד ארוך בדף המקורות, אבל אני רק אסכם עכשיו. אז מה אמרה לו אשתו? מה הוא אמר לגבי אשתו? הוא אמר, נשים דעתן קלה עליהן. ולכן רבי שמעון, שלא בטח באשתו, לקח את הבן שלו והם הסתתרו במערה על פני תקופה של 12 שנה. כדי למלא כל צורכיהם, זימן להם אלוקים עץ חרוב ומעיין נובע, והם נזקקו אך ורק זה לזה כדי שיוכלו ללמוד תורה בחברותה. נדהמתי מכך שגם הילדות שלי זקוקות רק להנקה, ושאני מספקת בגופי בלבד את כל צרכי קיומן. הייתי עץ החרוב, המעיין והחברותה בעת ובעונה אחת. התאומות נולדו בחורף, בפברואר, כך שכמעט לא יצאתי מהבית בשבועות הראשונים לחייהן. בדומה לבר יוחאי ובנו, שהסירו את בגדיהם וכיסו עצמם בחול עד הצוואר, כמו ראשים מדברים, גם אני לא טרחתי להתלבש, ובמקרים הנדירים שבהם יצאתי לטייל עם התאומות בעגלה הכפולה, הסתנברתי מאור היום והתבלבלתי למראה האנשים הממהרים לעבודתם. כאשר בר יוחאי ובנו יוצאים סוף סוף מהמערה בתום 12 שנה, הם נחרדים למראה אנשים ששוטלים וזורים ועובדים את האדמה, מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, הם ממלמלים בבוז, וכל מקום שעיניהם נופלות עליו עולה בלהבות עד שיוצאת בת קול ונוזפת בהן ואומרת, להחריב עולמי יצאתם? אני מודה שהמילים הללו התהדו באוזניי לא אחת, כשאני ובעלי לא הצלחנו לישון יותר משעתיים ברצף, כי פעם אחר פעם העיר אותנו בכי של אחת התינוקות. תינוקות אהובות שלי, מלמלתי לעצמי, להחריב עולמנו יצאתן? כמובן שהן לא הורצות את עולמנו, אלא מהוות אותו בעצם נוכחותן. כפי שלומדים גם רבי שמעון בר יוחאי ובנו, לאחר שהם חוזרים למערה בפקודת בת קול, ושוהים בה למשך שנה נוספת. הפעם שהם יוצאים, רבי שמעון בר יוחאי סורק את סביבותיו,
הוא מגיע למסקנה ש, כך הוא אומר לבן שלו, די לעולם אני ואתה. על הספה בביתי, תינוקת אחת יונקת בחיקי, והשנייה נושנת עליי, נשענת עליי. היבטתי בהן מאושרת ומותשת, והגעתי לאותה מסקנה. די לעולם אני ואתן. אני יודעת שיש באגדה זו זלזול מובהק בנשים, קודם כל באמירה שנשים דעתן קלה עליהן, אך גם ובעיקר כשעומדים על ההקשר שבמסגרתו מופיע הסיפור בפרק שני של מסכת שבת המכונה במה מדליקין, פרק שלומדי דף היומי למדו רק לפני, נראה לי חודש, משהו כזה. לפני האגדה מצוטטת משנה הקובעת כי על שלוש עבירות מתות נשים בלידתן, פרק שאנחנו גם מצטטים בין קבלת שבת לערבית כל ליל שישי. ואחריה יש עוד משנה שמורה על הבעל להזכיר לאשתו את רשימת המשימות המוטלת עליה במסגרת ההכנות לשבת, כאילו כל הפרק עוסק בנזקים שעלולים להיגרם בגין דעתן הקלה של נשים. אבל לצד ההתנגדות האידיאולוגית שאני חשה כלפי אפיון האישה בפרק זה, אני מוכרחה להודות שאני לא מזדהה עם אשתו של רבי שמעון, אלא עם רבי שמעון עצמו, שלומד תורה עם בנו במצב של אינטימיות. אני חושבת על האגדה הזאת כתיאור של הקשר ההדוק בין הורה לילד, במיוחד כשהאימא כל כך קרובה ותמודה לילד שהוא כמעט נותר חלק מגופה. עד מהרה התבהר לי שעל פי אמות המידה של התלמוד, אני בעצם איש ולא אישה, היות שמאפייני האיש הם עצמאות, למדנות והיכולת לפרנס את עצמו, לעומת האישה שאינה עצמאית ונסמכת לעולם על שולחן אביה או בעלה. במובנים מסוימים, חשתי הקלה משום שכך יכולתי להתייחס לסטריאוטיפים המגדריים של התלמוד מתוך סקרנות היסטורית ולא כפרובוקטיביות בוטה. לא נפגעתי מההגדרות התלמודיות, משום שעצם העיסוק שלי בלימוד גמרא סתר את מהות הדיכוטומיה התלמודית בין גברים לנשים. גם חלק ניכר מהפרשנות הקלאסית לטקסט התלמודי משקף הנחות יסוד מגדריות, ואותו טקסט יתפרש באופן שונה לחלוטין אם ייקרא על ידי נשים. למרות שדורות של תלמידי חכמים הפכו בטקסט התלמודי לפניי, חשתי כי הטקסט מהווה קרקע פוריה לליקוט תובנות חדשות ונקודות מבט טריות. כאימא לילדים קטנים, גיליתי שקטעים תלמודיים שאינם קשורים באופן ישיר לאימהות או להורות, מקבלים משמעות חדשה כשלמדתי אותם, על רקע המולת החיים המשפחתית. פעם, בנינו מתן איבד בגן את בובת הפיל האהובה שלו, שנהג לשאת איתו ממקום למקום. זה סיפור שאני סיפרתי לו הרבה פעמים, ועכשיו הוא שומע עוד פעם. בדרך נס, הצלחנו לקנות בובה זהה, ולמנוע את הקטסטרופה. ולכן, סליחה, אני רק משנה את המסך, אני רואה. Page display, view screen. אני לא מצליחה. אוקיי, סליחה. אוקיי, אז הוא איבד את בובת הפיל שלו. זה פיל שהוא היה מביא איתו כל יום לגן, וחזר איתו כל ערב הביתה. בדרך נס הצלחנו לקנות בובה זהה ולמנוע את הקטסטרופה, ולכן כשהגננת מצאה את הבובה המקורית והניחה אותו במגירה של מתן, פתאום הבנתי בצורה מוחשית יותר את משמעותו של קורבן תמורה שבמסגרתו מומרת בהמה המיועדת לקורבן בבהמה אחרת. או כשאחת התאומות נהגה להשחיז את שיניה החדשות על בשר אחותה, שטרם הצמיחה שיניים, כינינו אותה שור מועד, ואת אחותה שור תם. התחלתי לראות באור אחר את פתיחת מסכת נזיקין, כאילו המסכת עוסקת בפעוטות שיש בידיהם לגרום לנזקים חמורים
כשהם מכניסים דברים לפה, דורכים על חפצים ברגליהם הקטנות, וממותים רהיטים במחי יד. כשקמתי מוקדם בבוקר כדי להספיק לסדר את המטבח ולהחזיר את הכלים הנקיים לארון לפני שהילדים יתעוררו, חשבתי על תרומת הדשן, עבודת המקדש שמחברת את היום שחלף ליום שמתחיל. בעיניי, כל המלאכות שאני עושה למען בני משפחתי הן בגדר קורבן תמיד, כי אני מקריבה כל בוקר וערב כדי להיות קרובה לילדיי. אלה הן דוגמאות מחיי, והספר שכתבתי על חוויית הלימוד שלי, ספר מופיע פה, ספר, אפשר לראות, לא נראה. אלו דוגמאות אישיות, והספר שכתבתי הוא גם ספר מאוד מאוד אישי ואינטימי, אך בעיניי לימוד עמוק של התורה מחייב קשר אישי שכזה. החכם התלמידי רבי יוסי אומר במסכת סוטה, נראה לי שזה מקור חמש אצלכם, כן, מקור חמש, אין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שמעמיד עצמו ערום עליהם. הפרשנות הרווחת לאמירתו היא שהדרך האמיתית ללמוד תורה באופן מעמיק היא להיפשט מכל דעה כתומה ותובנה ולהתחיל מחדש. אך אני קוראת את דבריו בצורה אחרת. נדמה לי שהדרך המשמעותית ביותר ללמוד תורה היא בחקר החיבור בין התורה למרכיבי האישיות של הלומדים, ואת האופן שבו התורה מהדהדת בחומרי הקריאה שלהם, בלימוד ובחיי היומיום. אי אפשר ללמוד תורה בתוך חלל ריק. אני מעדיפה לחשוב שרבי יוסי התכוון לכך שצריך להגיע ללימוד מתוך מצב חשוף ופגיע. לאזור אומץ, ולאפשר לטקסט להדהד במקומות החשוכים של הנשמה, בתקווה שיעירו אותם. אוקיי, תודה. ושמסתרי הנפש בתורן ישפכו אור על המילים הנלמדות. בספר שכתבתי, חשפתי חלקים נרחבים מנשמתי, אך אני מקווה שאחרים יקבלו ממנו השראה לקרוא את חייהם בטקסטים המסורתיים ולשלב אותם ביומיום שלהם. לא התכוונתי לפרסם ספר אישי כל כך. אם הייתם שואלים אותי לפני 10 שנים, כשישבתי וכתבתי בשולי הכרכים התלמודיים שלי, אם יהפכו יום אחד לממואר, הייתי צוחקת בקול. התכנים שנכללו בסופו של דבר בספר היו ממוענים בעצם לעצמי, פירושים אישיים שלי לחומרי הלימוד. שולי הכרכים התמלאו ברשימות וסיכומים, וכשנגמר לי המקום בשוליים, התחלתי לכתוב את הדברים ביומן, ובעילום שם בבלוג אינטרנטי. לא העליתי על דעתי שהדברים יתפרסמו יום אחד, אז אני מניחה שבטיוטות הראשונות הייתי פתוחה יותר ונועזת יותר. לפני בערך 6 שנים, כשהייתי בחופשת לידה אחרי שילדתי את התאומות, התחלתי לרכז את כל החומר כהכנה להשלמת מחזור לימוד שלם של דף היומי. בשלב זה, ההערות שלי והחיבורים שכתבתי בהמשך, היו חלק משמעותי כל כך מהאופן שבו אני מבינה את הטקסט התלמודי, שלא יכולתי בשום אופן להשמיט אותם. האירועים שחיוויתי בחיי האישיים שופכים אור על הטקסט ומנכיחים את צורת הקריאה שלי, קריאה שמוצאת בטקסט פרשנות על החיים, ובחיים פרשנות על הטקסט. וכך, העירותיי ותובנותיי היו למרכיב חשוב בספר. הבנתי היטב שהפן האישי של הספר הוא סוג של תחבולה ספרותית, ולמרות זאת, חרדתי מאוד מפני לשתף את כל העולם במה שכתבתי. לרוב, אני שומרת בקנאות על הפרטיות שלי ולא ממהרת לחלוק עם אחרים את חיי האישיים. חכמי התלמיד טבעו את המושג הזק ראייה, כדי להעביר את המסר שהסתכלות בשטח של אחר
מהווה חדירה לפרטיות השקולה לגרימת נזק פיזי. הביטוי מופיע בתחילת מסכת בבא בתרא. במסגרת דיון על זוג שכנים המתקוטטים על בניית גדר בשטח משותף. בעוד האחד רוצה את הגדר כדי להסתיר את החצר מעיני שכנו, השני לא מוכן להקטין את השטח שלו בחצי. האם באופן חוקי מותר לראשון לכפות את בניית הגדר מטעם הזק ראייה? כבר משנות ילדותיי חיוויתי על בשרי את המושג הזק ראייה. הייתי ביתו של רב קהילה, ומגיל צעיר אחי ואני חונכו לא לחשוף מידע על המשפחה שלנו. למדתי לענות כשהטלפון צלצל שאבא לא יכול לגשת כרגע לטלפון, ולא שאבא בסופר ובחתונה שאתה לא הוזמנת אליו, למשל, לא הוזמנת אליה. הפנמתי היטב את ערך הפרטיות, ואולי משום כך הרבה מן התכנים המקוריים של הספר שכתבתי נותרו על רצפת העריכה. זה אולי אחד הדברים שיש לי במשותף עם עורכי התלמוד, שתמיד מינו ובחרו מה ישאבו ממקורות אחרים, מקורות כתומים יותר, ואילו ציטוטים יכללו בטקסט. רבים מן הסיפורים התלמודיים חוזרים על עצמם במסכתות שונות, ולעיתים יש להם סוף אחר, או שהם מסופרים בהקשר שונה, או שהושמטו מהם חלקים שלמים. לפעמים, חזל מצטטים ברייתא אחת אך לא אחרת, וכל הרעיון של ברייתא הוא משהו שנותר בחוץ, בר, חוץ בארמית. משהו שהודר, שלא הצליח לחלל בקהל התכנים שרב יהודה הנשיא ערך לכדי משנה, ולכן הפכו לתוספתא. בעצם אני מנסה לומר שאני מקווה שהתוספתא שלי לעולם לא תראה אור. במקור המשנה, התוספתא והתלמוד היו טקסטים שנלמדו בעל פה על ידי תלמידי חכמים, שציטטו אותם על פי דרישה מעין, הם היו מעין ספרים מהלכים. בעולם של דפוס ומחסים, איננו כל כך מבינים או מעריכים את תכונת השינון והלמידה על פה. אך ברור לי שיש רמה מסוימת של מיומנות שניתן להגיע אליה רק אם מכירים את הטקסט בעל פה. לכן המצאתי לעצמי כלי עזר, וזאת שאני מנסה לכתוב חמשיר או סונטה בעקבות כל דף גמרא שאני לומדת. בזכות הסיכומים הליריים שעשיתי, אני זוכרת גם כעבור שנים חלקים שאהבתי במיוחד, ועל הדרך אני גם משחזרת את החומר הנלמד. אז אולי אני אתן דוגמה אחת ממסכת כתובות. זאת סיפור מאוד קצר על אישה שמוליכת כל מחזירי השולל כדי להינשא לבחיר ליבה. חיברתי לכבודה את החמשיר הבא. נערה יפה כך מספרים, נשואה היא שיקרה למחזרים, אז חיתה אדישה שיניחוה לנפשה ונישאה לאהבת נעורים. השירים הללו מעידים על הגישה הספרותית שלי כלפי הטקסט התלמודי. כמי שאוהבת שירה, שמעתי בכל מקום בתלמוד הדהוד לשירים הקרובים לליבי. הסיפורים התלמודיים כתובים ביחידות ספרותיות מתומצתות, זאת אומרת הם מאוד מצומצמים, שאין בהם גם פרט אחד מיותר, ורק לעתים רחוקות המסר שהם מבקשים להעביר הוא ברור ונהיר. כך אני חושבת גם על שירה. לכן, אין זה מפתיע ששמעתי את המחשפות של שייקספיר מדקלמות ביבוע בריבוע אש רעה ועל יחבוה ממקבת, ברקע הדיונים החזליים על ריפוי צרעת באמצעות מרקחת של ננה, לענה, קליפי אגוזים וחבצלת. או את המילים של אמילי דיקנסון, Because I could not stop for death, כיוון שלא עצרתי למען המוות, מרחפות מעל סיפורים על חכמים שנאבקו במהלך המוות. ואת הקד היווני של ג'ון קיטס בדיון התלמודי על אירועים של היופי.
שמעתי כל כך הרבה שירה בתלמוד, שלא היה נראה לי מופרך להתחיל לכתוב שירה על לימודי התלמוד שלי. הטקסטים הפואטיים בהשראת התלמוד הם ניסיון אישי לכתוב לעצמי את התורה, כפי שמצהירים חז"ל במסכת סנהדרין. המסכת ככלל עוסקת בהחלת ערכי צדק במדינה יהודית, והפרק השני מתמקד בתפקידיהם של המלך והכהן גדול. מבין החוקים העוסקים בהתנהלותו של המלך, המשנה מזכירה שהמלך חייב לכתוב ספר תורה משלו. זה מופיע במקור משפר 6, אני אקרא, אמר רבא, אף על פי שהניחו לו אבותיו לאדם ספר תורה, מצווה לכתוב משלו, שנאמר, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת. ואני מאוד אוהבת את זה שהפסוק שהם מביאים כהוכחה מתייחסת דווקא לשירה, כאילו כל התורה היא שירה אחת. בשלב זה מתערב רבא, חכם תלמודי בן המאה השלישי, בהתרה, אף על פי שהניחו לו אבותיו לקראתי, אוקיי? מדברי רבא אני מבינה שעל מנת ללמוד תורה לעומק, עלינו לכתוב לעצמנו את התורה מחדש, וכך ניסיתי לעשות בכתיבה שלי, לכתוב מחדש את מה שלמדתי מנקודת מבט שלי כאישה, כאימא, כירושלמית. אני אולי נקרא, אני גם אקרא את סוף המקור, כי אני רואה שזה מופיע פה. וכדתניא, כתוב בברייתא, וכתוב לו את משנה ספר תורה הזאת, כתוב בספר דברים, כותב לשמו שתי תורות. המלך צריך לכתוב בשביל עצמו שתי תורות, לא רק אחת. אחת שהיא יוצאה ונכנסת עמו, ואחת שמונחת לו בבית כנזיו. אז ספר תורה אחת הוא משאיר בבית, בארמון שלו, וספר תורה אחת הוא יותר משהו שיכול לקחת איתו לכל מקום. אותה שיוצאה ונכנסת עמו, עושה אותו כמין קמאה, ותולה בזרועו, שנאמר, שיביתי השם לנגדי תמיד, כי ממיני בל אמות. אינו נכנס בה, לא לבית המרחץ, ולא לבית הכיסא, שנאמר, והייתה עמו, וקרה בו, מקום הראוי לקרות בו, ולא בבית הכיסא, זאת אומרת, בשירותים. ואני רק אסכם ואני אגיד שכשאני יוצאת מהבית, בעבר תמיד הבאתי איתי את הכרכים של הגמרא, הנה יש אחת פה, למדתי מגמרא משטיינזלט, ותמיד תמיד הייתי מביאה איתי את הגמרא עד שלמדתי את כל הדף, ומאז שנולדו לי ילדיי גיליתי שזה מאוד מאוד קשה לסחוב גם טיטולים וגם מגבונים וגם מים וכל מה שצריכים לתינוק ולילדים וגם גמרא. אז התחלתי ללמוד מהאייפון שלי, ואני זוכרת שיום אחד נפל לי הסימון שהאייפון שלי הוא בעצם הקמאה של המלך, זאת אומרת, הספר תורה שהוא מביא איתו לכל מקום, וצריך לזכור, לא להמשיך לשמוע לשיעורים בזמן שהוא נכנס לבית הכיסא, אז זה מקור שמאוד מדבר אליי. אני התחלתי גם להבין שכשאני לומדת גמרא, אני הולכת בעקבות בנות צלופחד, שפונות בסוף ספר במדבר אל משה כדי לבקש לרשת אחוזת נחלה בארץ ישראל, משום שאביהם לא הותיר אחריו בנים שירשו אותו, הוא השאיר רק בנות. וכידוע, השם מצווה למשה בספר במדבר, נתון תיתן להם אחוזה, גם לבנות צלופחד מגיע אחוזה בארץ, והמדרש בספרי במדבר, מדרש תנאי, מסביר מדוע נענה השם לבקשתן, ואני אקרא את המדרש, זה מופיע במקור מספר 7. ותקרבנה בנות צלופחד. כיוון ששמעו בנות צלופחד שהארץ מתחלקת לשבטים ולא לנקבות, נתקבצו כולן זו על זו ליטול עצה. אמרו, לא כרחמי בשר ודם רחמי המקום. בשר ודם רחמיו על הזכרים יותר מן הנקבות. אבל מי שאמר והיה העולם אינו כן, אלא רחמיו על הזכרים ועל הנקבות, רחמיו על הכל, שנאמר, טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו.
התלמוד במסכת סנהדרין מוסיף כי בנות צלופחד לא זכו רק לרשת את אחוזתן, אלא גם לכתוב את כל החלק בתורה העוסק בנחלות בארץ ישראל. ראוי פרשת נחלות שתיכתב על ידי משה רבנו, אלא שזכו בנות צלופחד ונכתב על ידן, כתוב במסכת בבא בתרא. מכאן שנשים נטלו חלק בכתיבת התורה זמן רב לפני שגברים החלו ללמוד אותה, ואני מתרגשת לשתף איתן פעולה. הספר שלי, שיצא לאור בעברית לפני חודשיים, נקרא ים של דיו. ציטוט ממדרש שמופיע לא בתלמוד, אלא במדרש שיר השירים רבה, שלמדתי עם חברה על כוס קפה בבית קפה ארומה, שזכה בפינו לכינוי בית קפה אמורה, על שם דברי האמוראים שלמדנו שם פעם בשבוע. המדרש מצטט את דבריו של רבי אליעזר, וזה מופיע כמקור אחרון בדף. רבי אליעזר אומר, אם יהיו כל הימים ג'יו, ואגמים קולמוסין, ושמיים וארץ מגילות, וכל בני אדם לבלרים, זאת אומרת, זה אנשים שכותבים, כן? אין מספיקים לכתוב דברי תורה שלמדתי, ואני לא חיסרתי אלא כאדם שמטביל זכותו כמכחול בים. רבי עקיבא, התלמיד של רבי אליעזר, אומר, אני אין בי כוח לומר כמו שאמרו רבותיי, לא רבותיי חיסרוה, ואני לא חיסרתיה אלא כמריח באתרוג. המריח נהנה והאתרוג לא חסר, וכממלא מאמת המים, וכמדליק מנר לנר. אני חושב שאין פואטיקה במדרש. רבי אליעזר מכריז שלמרות כל התורה שהוא למד בימי חייו, מדובר בכמות מאוד מאוד קטנה, טיפה בים, לעומת כל שנותר עוד ללמוד ממנה. התלמיד שלו, רבי עקיבא, משתמש במטאפורה אחרת לאפיין את הלימוד שלו. רבי עקיבא אומר, אני אין בי כוח לומר כמו שאמרו רבותיי, אלא רבותיי חיסרוה, ואני לא חיסרתיה אלא כמריח באתרוג. המריח נהנה, והאתרוג לא חסר, וכמלא מאמת המים, וכמדליק מנר לנר. לעומת רבו, רבי אליעזר, שמעיד על עצמו כי חיסר טיפה מהים הגדול של התורה, רבי עקיבא טוען כי הוא עצמו לא חיסר דבר, וכי הלימוד שלו דומה לריח של אתרוג שאינו פוחת גם אחרי שאחרים שואפים את ניחוחו, כפי שנר אינו מאבד מאורו כשמשתמשים בו כדי להדליק נר אחר. המקורות האלו מפנים את תשומת ליבנו לפן האינסופי של לימוד התורה, כי ממדי התורה הם עצומים כמו ים, ובכל לימוד אנו מצליחים להפנים כמות המקבילה לתכולה של כד קטן הנטבר במי הים. כמו הים, שאיננה קלה כשמחסרים ממנו טיפה, כשאנו לומדים תורה איננו מחסרים ממנה, אלא מגדילים ומעצימים את יופיה ומוסיפים אור לעולם. חכמי התלמוד דרשו, לא עליך המלאכה לגמור, ולא אתה בן חורין לבטל ממנה. ולכן המשכתי ללמוד בכל מקום שהייתי בו, ועד היום אני ממשיכה ללמוד, כולל הבוקר באמצע הלימוד מרחוק. בימים אלה אני בעיצומו של המחזור השני של הדף היומי, ולמעלה מ-13 שנות לימוד שלו. במשך השנים האלו יצא לי ללמוד בספריות, בספרייה לאומית, בבתי קפה, בטיסות, בתור לסופרמרקט ובחדרי המתנה בבתי חולים, לאחרונה רק בבית. אני משתדלת שתמיד יהיה לי עיפרון בהישג יד כדי לכתוב תובנות והרהורים בשולי הדף. במבט לאחור, הספר שכתבתי בעקבות הדף היומי משקף לא רק את לימודיי, אלא גם במבט אחור, מלימוד שהחל בכאב וחשש אל כתיבה שנבעה ממקורות של אושר והתרגשות. בראשית דרכי הייתי בודדה לנפשי, גרושה טריה שעתידה לוט בערפל, אך כעבור לא מעט מסכתות פיתחתי קצב משלי כדי לעמוד בלוח הזמנים של הדף היומי. לאורך השנים הדף היומי הפך להיות חלק בלתי נפרד מחיי,
גם אם לימודיי שינו צורה לאורך השנים, לא החמצתי יום אחד של לימוד. אז אני רק אציין שבדיוק עכשיו, אולי יש ביניכם לומדי דף יומי, אנחנו לומדים את הפרקים על במה בהמה יוצאת בשבת ובמה אישה יוצאת בשבת. זאת אומרת, מה בהמה יכול לסחוב על גביו, אם הוא יכול להיות עם המרדעת, או עם כל הכלים, כל הדברים שעוזרים לו או שעוזרים למי שמוליך את הגמל ואת השור וכו'. וגם אם אישה יכולה לצאת עם עגילים בשבת וכו'. ואני חשבתי על זה שכולנו היינו תקועים בבית כבר כמעט חודשיים, ומתכוננים אולי לצאת קצת, והילדים אומרים לחזור לבית ספר ביום ראשון, ודיברנו איתם הבוקר על במה הם יצאו מהבית, עם מסכות, הם צריכים להביא את התיקת הילקוטים שלהם לבית ספר, האם הם צריכים להביא יותר ממסיכה אחת, האם צריכים גם לבוש כפפות, ובראש שלי הדהד, במה ילדים, במה בהמה יוצאת ובמה בהמה אין יוצאת, במה ילדים חוזרים לגן ובמה לא חוזרים לגן וכו'. אז הם עדיין, תמיד מהדהד בתוכי את הדף היומי. אז זה רק דוגמה מהבוקר. בקיצור, אני אוסיף שבזמנים הקשים בחיי, בזמנים הקשים במיוחד, בימים שלא מצאתי סיבה לקום בבוקר, הלימוד היומי היווה עוגן בעבורי, אם לא קרש הצלה של ממש. גם כאשר לא עמדתי בשום משימה באותו יום, צלחתי את הדף היומי, וברגעים המאושרים בחיי, ימי לידתם של הילדים שלי, הלימוד הזכיר לי, ותמיד תמיד למדתי בבית חולים אחרי הלידות, הלימוד הזכיר לי שבראש ובראשונה אני אשת ספר המתענגת על מילים. בשעות הנקה, הקראתי לתינוקות שלי טקסטים תלמודיים, ודברי תורה נמהלו בחלב אימם. כשהתחלתי ללמוד דף יומי בגיל 27, המחשבות על העתיד שלי היו מלוות בתחושות של ייאוש. היום, כשאני נזכרת בתקופה הזאת, אני מברכת על כל מה שלמדתי ממנה, מהטקסט עצמו, אל העולמות שמאחוריו, ועד לצומת שבו נועדים זה לזה, הטקסט והחיים, מפגש שמוסיף כל עת להתקיים ולצמוח. כשאני חושבת על השיעור, שהוא היה כולו גברים, שנוכחתי בו לפני יותר מ-10 שנים, אני מבינה שלקח לי המון זמן ללמוד את הלקח הזה. במשך השנתיים שנטלתי חלק בשיעור, כמעט לא פתחתי את הפה שלי. אמרתי לעצמי, הלו, כל שאר הנוכחים הם לומדי גמרא ותיקים. מה יש לי לתרום לדיון שמתגלגל כבר על פני 2,000 שנה? אני נזכרת בסיפור ממסכת חגיגה על אותו רבי יהושע, הרב המכוער, שהזכרתי אותו בתחילת השיעור, ששולח שניים מתלמידיו ללמוד בבית מדרש של רב אחר, קולגה שלו. מי ששווים התלמודים, שואל אותם רבי יהושע, מה חידוש היה בבית המדרש היום? מה למדתם? והם נועצים בו מבט מלא תימהון ועונים, תלמידיך אנו, ומימיך אנו שותים. כלומר, מה אנחנו יכולים לספר לך שאתה כבר לא יודע? אבל רבי יהושע לא מניח להם, כי הוא אומר, אי אפשר לבית מדרש ללא חידוש. אין מפגש עם התורה שאינו מוליד תורה חדשה, ואני באמת באמת מפנימה את הלקח הזה. בכל פעם שנלמד טקסט מן המסורת היהודית, יצמחו אצלנו תובנות חדשות. אולי תחשבו שאין לכם משהו מקורי לומר על הטקסט התלמודי, משום שזו פעם הראשונה שאתם לומדים את הסוגיה, או בכלל פותחים גמרא. אך כמי שמלמדת תורה, אני יודעת לומר שלעיתים קרובות, דווקא מי שרואה את הדברים ממקום ראשוני ורענן, משיא את התרומות המשמעותיות ביותר. אין שניים שקוראים טקסט אחד בצורה זהה, כפי שאין אחד שקורא את הטקסט באותו אופן שקרא אותו בצמתים שונים של חייו. תמיד יש משהו חדש שממתין להתגלות. כשרבי יהושע מצליח לשכנע את תלמידיו לשתף אותו, הם מספרים לו שהם למדו את הערך עשה אוזנך כאפר כסת, כלומר, פתח את עצמך לקלוט את התורה, כדי שהתורה תמלא אותך, תעצב אותך, ותלבש את צורתך. כשרבי יהושע שומע את הדברים, הוא גוער בהם, מרגלית טובה הייתה בידכם וביקשתם לעובדה ממני?
לכולנו יש מרגליות של חוכמה לחלוק עם אחרים. לכל אחד מאיתנו יש חזקה על מקום שהוא שלו בלבד, ואף אחד אחר מתוך המפעל הקהילתי של תלמוד התורה לא יכול לשבת בו. לכל אחד מאיתנו יש חיים שבכוחם להשפיח את הטקסט, וכולנו קיבלנו את התורה כמורשה קהילת יעקב, מורשת טקסטואלית עשירה, עצומת ממדים ואינסופית, שבכוחה להפרות, להשפיח ולהעשיר את חיינו. יהי רצון שהעולם יזכה להשתבח במילות התורה המתקיימות בכל אחד ואחת מאיתנו. ובכך אני אסיים, ואם יש שאלות, אני אשמח לענות. תודה רבה. יש הרבה מחמאות על ההרצאה, אומרים שהיה מאוד מאוד מעניין. תודה רבה. ויש רק שאלה אחת, מבקשים עצות למי שמעוניין להתחיל ללמוד דף יומי. האם יש לך? עצה לגבי מי שמעוניין, אני חושבת שמי שרוצה להתחיל, אני מתאר לעצמי שיש הרבה אנשים ביניכם שכבר לומדים, אם אתם מעוניינים בהרצאה אולי, אבל למי שעוד לא, אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב להיות גמיש בכל מה שקשור ללימוד. אי אפשר להגיד, אוקיי, אני מתחיל עכשיו, אני אלמד כל יום בשש בבוקר, ועד שבע אני אסיים, ואני אלמד מהגמרא הזאת, בשולחן הזאת, כאילו, צריך להיות מאוד גמישים. היו תקופות בלימוד שלי שלמדתי מפודקאסטים, אולי אפילו בפודקאסטים שהייתי באמצע ריצה או משהו אחר. היו תקופות שהצלחתי להגיע לשיעורים וללמוד מרב, תקופות שלמדתי רק מהגמרא בבית בעצמי, תקופות ששיתפתי את הילדים שלי בלימוד, כי לא הצלחתי למצוא את הזמן ללמוד לבד. וככל שאפשר להיות גמיש, אני חושבת שזה מאוד מאוד עוזר. וגם כאילו כל יום ללמוד, אפילו אם אתה לא מרגיש שבאמת באמת למדת מספיק לעומק, להתקדם כל יום. אני זוכרת שפעם ישבתי במטוס ליד מישהו שגם הוא למד דף יומי, ואני הייתי בדרך לכנס בשביל עבודה, ונורא דאגתי שבזמן הכנס אני לא אצליח לעמוד בקצב, אז התחלתי ללמוד את הדפים הבאים, כאילו כדי להתקדם קצת, והאיש שישב לידי, הוא היה איש איטלקי, הייתי בדרך לפרנקפורט, בקיצור, האיש הזה אמר לי, למה את מתקדמת? כאילו, הדף של היום הוא דף, לא יודע, תדבב, למה את כבר ביוד זין? אז סיפרתי לו שאני בדרך לכנס, אז הוא אמר לי, כך לא לומדים דף יומי, צריך ממש להשקיע ולמוד לעומק את הדף של היום, ולמוד ולמוד ולמוד, עד שאין לך נגמר לך הזמן. אז כל אחד לומד לפי שמתאים לו, אבל ככל שממשיכים ולא מתיישים, מצליחים. והלימוד שלי הוסיף הרבה הרבה עומק לחיים שלי. אז, כן. תודה רבה. תודה רבה. למי שעוד כאן, יש לינק בצ'אט. רגע, יש עוד שאלה, סליחה, מישהו כתב עכשיו. בכל זאת, מה הצעד הראשון שאפשר לעשות אם רוצים ללמוד למי שלא מכיר את הנושא? הצעד הראשון, הייתי אומרת, אני חושבת שמה שהכי הכי עזר לי, בהתחלה, שמעתי לשיעורים מוקלטים, וניסיתי לעקוב בגמרא על כל מילה, ולכתוב בשולי הדף את המשמעות של כל מילה שלא הבנתי. לא למדתי ארמית, לא למדתי את שפת הגמרא, פשוט קפצתי לתוך המים, ורשמתי לעצמי מילים, ולפעמים נעזרתי במילון, אבל לרוב לא היה לזמן בשביל זה, פשוט שמעתי לשירים, וכל פעם שהרב הסביר משהו, רשמתי. אז הייתי אומרת שזה למצוא שיעור שם, יש המון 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 שיעורים של הדף היומי. אני לא יודעת כאילו להמליץ על אחד, אבל כאילו אני יכולה, אבל יש המון. יש אחד שאני מאוד אוהבת שנקרא, זה נקרא דף יומי לנשים, הדרן, דף יומי לנשים, אבל זה לא מיועד רק לנשים, ממש לא, זה מיועד לכולם. והאישה שמעברה את השיעור קוראים לה רבנית פרבר, והיא ממש מסבירה את הפשט של הגמרא, וזה מאוד מאוד בהיר וקל לעקוב. אז אני עכשיו שומעת לשיעורים שלה. כרגע אני מנסה כל יום לקרוא את הדף, אז לשמוע לשיעור אחר כך,
אבל כן, להתחיל בשיעורים אני חושבת שזה מאוד מאוד עוזר, ואז לנסות ללמוד לבד. כן. יופי, תודה רבה, זו הייתה שאלה של ישראל לבנה, והוא גם מודה לך. תודה לכולם, תודה לך, אילנה. תודה רבה, תודה רבה. להתראות.